סולם חובב. אנחנו מתחילים בקדיש, ואחר כך נקרא כמה דברים שיאיר אמר ושציפור אמר. בשם שלי אני אקרא את הנוסח הארמי. סליחה. גדל והתקדש שמו רבה, ועל מה דברה כרותיה, וימליך מלכותיה ויצמח פורקניה ויקרב משיחיה, וחייכונו וימחונו ובחיי בכל בית ישראל בעגלה בזמן קריב, ואמרו אמן. יש מרבה מבורך לעולם ולעולמיה, ברח וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלל, שמד הקודשה בריחו. לעלה מן כל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו אמן. יש לומר רבה מנשמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עשה שלום במרומה והוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אמן. מחר יום הולדת של יאיר. ערן נקרא משהו שמצאתי שסבא יאיר כתב מכתב לאמיר לקראת הבר מצווה של אמיר. ב9/3, כמעט היום 2007. אמיר נכדי המאוד יקיר, ברצוני לאחל לך כל טוב לקראת צעדיך הראשונים בכיוון הבגרות, ומכיוון שאינני יודע מהן ציפיותיך ותקוותיך מהעתיד, אם בכלל נושא זה כבר מעסיק אותך, אעשה לי חיים קלים ונעימים ואספר לך מה אני עשיתי, מה סקרן אותי ובכלל מה עשה לי טוב. כל זה כמובן בהיותי בגילך היום, פלוס מינוס. זה מתחיל כרגיל, בבוקר קמתי, התרחצתי וכן הלאה, עד שאני מגיע בריצה לדלת בדרכי לבית הספר, ואז עצור. איפה המחברת שלפני רגע הייתה בידי? וכל המשפחה נכנסת לתזזית וכולם רצים ומחפשים בכל הבית. איפה היית? איפה ישבת לאחרונה? עד שכוכב זה אח של סבא, תופס יוזמה וכיוון. רגע, עוד לא חיפשנו בארון על יד הסוכר. ואכן שם נח על המחברת עם חיוך מתוק. והראה לך אמיר גם מה עשיתי וגם מה עשה לי טוב. ההמשך ידוע, שיעור בהיסטוריה, אוי, שיעור בחשבון, אוי, אבל לא צריך להתייאש כי יש גם הפסקה, ואז גם האדרנלין מרקיע שחקים, ועוד נשאר גם מספיק להתמודד עם שאר השיעורים. זוהי תמונה מאוד לא מדויקת של יום בלימודים רגיל. כולם יש גם שבת, וכאן הסיפור אחר לגמרי. בשבת החריצות מרקיעה שחקים, יש כדורגל, יש אופניים, יש טיולים. בקיץ להנשכה התרחץ בבריכה הגדולה. הנשכה זה מעיין ליד נעליו. לאחר שסחבנו את המפתח בעזרת חוט ברזל ארוך, הבגדים נזרקו הצידה, ירדנו בסולם המיירה וזהו. שוחים מהסולם לעמוד בחזרה. וכך הלוך ושוב עוד פעם ועוד פעם, עד שפתאום ולפתע העמוד מתרחק. משום מה, ולא הייתה לי ברירה אלא לצלול ולחפשו. סבא לא ידע לשחות. כמו שאמרנו, יש אופניים ואפשר להפנותם לכל כיוון רצוי, מעניין וטעים, ומי עונה על כל אלה? ברור מובן מאליו, עין בדע. עין בדע זה עוד מעיין בין נהלל לרמת דוד בערך. יש שם תאנים שחורות וירוקות על שני עצים ענקיים שאפשר לשבת על ענפיו של כל אחד מהם ולאכול, וכל עץ כזה יכול להאביס ילדים במשך כל השבת ויישאר עוד מספיק לשבת הבאה. יש גם סבר, לא אומרים סברס, אנחנו אמרנו סבר. וכאן זה כבר סיפור מיוחד, צריך כלי עבודה. ראשית כל מכינים בבית קופסת פח עגולה, קצת יותר רחבה מפרי הסבר, בעודו מתגולל על אדמת ארצנו, וכמובן יש להרביץ לו בלי רחמים, עד שכל הקוצונים הקטנטנים יניחו לו ולנו. עכשיו נשאר רק לחתוך בעולה שני חתכים בשני הקצוות לרוחב, חתך אחד לאורך מקצה לקצה. שלום. ציפורקה הייתה באוגוסט 2018, בסוף אוגוסט היא נפלה ונכנסה הייתה 18 ימים בבית חולים. כל פעם מישהו אחר ישב על ידה. כשישבתי על ידה, באתי עם מחברת ועט ורשמתי את כל מה שהיא אמרה. אז קודם כל היא קצת הייתה מדוכאת, וכל הזמן היא אמרה, איך עשיתי שטות כזאת באמצע החיים, כשיש לי עוד כל כך הרבה מה לעשות. ואז יום אחד היא אומרת לי ככה, סיפרתי לך איך סבא אליהו מת, זה היה ביום
יום ראשון, 2/9. היא נכנסה לבית חולים ב-29/8, ואחר כך ניתחו אותה. ביום ראשון, 2/9, זה היה 5:15 אחרי הצהריים, והיא אומרת לי ככה: סיפרתי לך איך סבא אליהו מת, באתי לתל עדשים עם הסוסית הישנה ולקחתי אותו לבית חולים. הוא היה חולה סכרת והכליות לא תפקדו. בדרך ביקש לעצור בעפולה אצל הספר שלו. הסתפר והתגלח. הוא רצה לבוא לבית חולים כשהוא נראה טוב. הוא היה בן 73. לאחר ימים ספורים באתי לקחת אותו הביתה, כי בבית חולים אמרו שאין להם מה לעשות איתו. בבית סבתא מרים ביקשה שאשאר ללילה כי קשה לה איתו לבד. אני ישנתי במיטה של סבתא מרים בחדר עם סבא, וסבתא ישנה בחדר אחר. באמצע הלילה הוא נפל מהמיטה. עזרתי לו לעלות על המיטה ושאלתי אותו, לאן חשבת ללכת באמצע הלילה? סבא אליהו אמר לי שהוא רצה לעשות עוד סיבוב אחד בחצר, לראות את החצר והמשק. בבוקר הוא נמצא מת במיטה. ואיך סבתא מרים מתה? נסענו יאיר ואני לעפולה להצגה. יצאנו מוקדם יותר ונכנסנו לתל עדשים לבקר את סבתא מרים. היא שכבה במיטה, שאלתי אותה למה את שוכבת במיטה? והיא ענתה שכואבת לה הכתף והיא מרגישה לא טוב. בבוקר דודה מרים מצאה אותה מתה במיטה. ואז זה היה בדיוק 5:30, היא קיבלה אירוע לבבי ציפורקה וממש עשו לה החייאה, ואחרי שכולם טיפלו בה ועשו לה החייאה וכל מיני דברים, הורידו אותה לחדר התאוששות, לטיפול נמרץ. זה כבר היה 10 בלילה וקשרו לה החוצה את הלשון שהיא לא תיחנק. בלילה שחררו לה את הלשון, ואז היא אומרת לי ככה: לפני זה היה לה דופק גבוה ולחץ דם גבוה. כמו ששחררו לה את הלשון ירד הדופק, ירד לחץ הדם, הכל היה בסדר. והיא אומרת לי, ואז סוף סוף יכולתי להסביר לצוות בטיפול נמרץ שבית חולים התחיל בכלל בעין חרוד, ושם אני נולדתי, והיו מגיעים בעגלה, ורק אחרי שנים בנו בעפולה את בית חולים הזה. הם לא ידעו כלום. ביום שלישי, 4/9, היא מספרת לי ככה ואני רושמת. אני לא יודעת אם דיברה אליי, אני רשמתי. כשיוחנן ויורם, זה האחים הגדולים של גליה ורותי ונורית, כשיוחנן ויורם היו קטנים, הם היו יושבים בזמן הארוחה על הברכיים של סבא אליהו ואוכלים איתו מהצלחת שלו. העבודה באלומה. אלומה זה מטעים משותפים של חברי האגודה החקלאית בתל עדשים. הדבר הכי טוב בעבודה באלומה הייתה הפסקת ארוחת הבוקר. אנחנו, הנוער, עבדנו בבציר משעה מוקדמת מאוד. המבוגרים ניהלו את העבודה. ב7 הפסקה. האחים הצעירים היו מביאים לנו ארוחת בוקר. רפאל היה מביא לי מהבית כריך עם חביתה ובקבוק תה. ההפסקה הזאת בצל הייתה נהדרת, וגם האחים הקטנים שמחו לבוא ולהשתתף. כשכבר היה חם לקראת צהריים, היו מפסיקים לבצור ואורזים את האשכולות בסוכה גדולה. הארגז הראשון שארזו היה מיועד לבית המקדש. היה באלומה כרם, מטעי תפוחים, שזיפים וכנראה גם אגסים. הילדים עבדו והזקנים פיקחו. כאשר זרעו תירס, הפסיקו את הלימודים בבית הספר וכל הילדים עבדו בדילול תירס. שמואל, שהיה האח הבכור, למד במקווה ישראל. היה מקובל שהבן הבכור נשלח למקווה או לכדורי. אנחנו חיכינו שיבוא הביתה לשבת כדי שהוא יחלוף בשבת בבוקר. נעמי מייזל, או נעמי רוז'נסקי קראו לה, הייתה חברה מאוד טובה מהכיתה של סבתא ציפורקה, ויום אחד היא אומרת לי, נעמי הזמינה אותי לישון אצלה, שהיינו ילדות קטנות. שם אצל רוז'נסקי היה טקס לפני השינה, כל ילד נתן נשיקה לאמא ואבא וקיבל לחם בריבה והלך לישון. לאחר שהלכנו לישון, הופיע סבא אליהו ונזף בקשות. מה זה, אין לך בית? את צריכה לישון אצל זרים? הוא הוציא אותי מהמיטה בתחתונים וגופייה, לא נתן לי להתלבש וגרר אותי הביתה. בדרך עמד לדבר עם מישהו ואני התחבאתי מאחוריו כי נורא התביישתי שאני בתחתונים וגופייה. בין תל עדשים לאיקסל הייתה הבאר. סבא אליהו היה שם על העגלה כמה חביות ורפאל ואני נסענו איתו. היה ממלא עם דלי את החביות במים, מכסה בסכין וקושר. המים האלה היו לבית, לבישול, לשתייה וגם למקלחת של סבא קנה בחוץ. נפעלה חבית מים.
אלא היו מים גם לתרנגולות ולפרות. למים היה טעם נהדר של עסקים. המים שהגיעו מאוחר יותר לבתים עם צינור לא היו טעימים ולא היה להם טעם של שקים. לפני שקנה את תנור האפייה, בנה סבא אליהו בחצר מחבית מעין תנור עם לוח באמצע ודלת קטנה. בתנור הזה סבתא מרים אפתה עוגות ולחם. יום חמישי היה יום אפיית הלחם, לא היה זמן לבשל, ואכלנו פיתה גדולה שסבתא אפתה על כל התבנית מהבצק שנשאר, וזה היה הכי טעים. גם תבשיל לשבת נעשה בתנור הזה עד שהגיע חשמל וסבא קנה תנור חשמלי, והוא ביקש מיאיר שירוס את התנור בחצר. מה שהכי עצבן את סבתא מרים זה לראות את הילדים שלה אוכלים לחם עם ריבה בבית אחר. למה הם אוכלים לחם עם ריבה אצל רבקה גרנוב? רבקה גרנוב השכנה זה סבתא של נוגה בן ענת מגמלה. יש להם בבית לחם מצוין עם ריבה יותר טובה והיא ממש נעלבה. עוד דבר אחד אני אספר על יעל צימבל, שהיא הייתה חברה הטובה של ציפורקה, בת כיתה שלה. פעם סבתא מרים אמרה לציפורקה, למה יעל היא ירוקה? תביאו אותה אלינו. היא הייתה אצלנו כחודש ימים עד שעלתה במשקל והבריאה. כאשר חזרה הביתה, אמא שלה, זהבה צימבל, נתנה לסבתא מרים במתנה שטיח מפואר לכיסוי מיטה. ואז בתל עדשים מי שמע על דבר כזה שטיח לכיסוי מיטה? כי אצל זהבה צימבל עמדו במטבח שורה של שקים עם עדשים, סולת, קמח וכו', והם היו מלאים בתולעים. זהו בינתיים. יש עוד דברים? מי שירצה, יש עוד הרבה. חלב תמיד. אמיר כתב לי שהוא רק חוזר